היי, מה קורה? שלום לכולם. רציתי לשתף אתכם במחשבות ושיחות שיש לי עם כל מיני אנשים וגם עם יובל. ומצאתי לנכון לקחת את ההזדמנות הזאת גם להראות את החדר שיובל פה בנה ואני תכננתי, וגם לחלוק איתכם את כל המחשבות, את הרעיונות, את ה... ולראות איך זה יכול לעזור לכולם, חוץ מלבדנו. לגמרי, ואני גם אשמח לשתף את כל התהליך שעברתי עם נועם, ובכלל בהקמה של האולפנים, של השטוביה, של האולפן הזה ספציפית, שזה אולפן מטורף שלמדתי בו המון, והצלחתי להגיע בעזרת נועם וכל האנשים שעבדו איתי לתוצאות מטורפות. ובאמת ממליץ לכולם להקשיב טוב לכל הפרטים וללמוד. זה יחסוך לכם המון כסף והמון זמן, ויביא אתכם לתוצאות שאתם חולמים עליהם או לא חולמים עליהם עדיין, אבל באמת מאוד מאוד ממליץ לכולם להקשיב וללמוד. זהו, אז חשבתי שנחזור אולי להתחלה וננסה להבין באמת רגע איך כל התחיל. אז אני, זה משהו כמו שנתיים אחורה, אני חושב, לא? כן. משהו כזה. תחילת הקורונה כזה. כן, אני חושב שיצרת איתי קשר, זה היה די בהתחלה של כל העשייה שלי כלפי חוץ, מה שאז עשיתי רק יותר עבור עצמי ועבור אנשים קרובים, ואני זוכר, פנית אליי בנוגע לחדר שלך, כן, אז היה לי איזה אולפן, אולפן ביניים, אני עברתי מתל אביב לצפון לעין הוד, והיה לי איזשהו סטודיו שם, שניסיתי לטפל בו, והיה לי שם בעיית הדהוד מאוד קשה באזור ה-30 הרץ, שהציקה לי מאוד ומנעה ממני להגיע לתוצאות מיקס וסאונד טובות, כאילו הייתי בלופים קשים, שכבר אמרתי, טוב, אני אפסיק לעשות מוזיקה, אני אפסיק לעשות סאונד, זה לא בשבילי, זה קשה מדי, אי אפשר לפתור את זה. ואז אמרתי, טוב, בוא ננסה לפתור את זה, בוא ננסה למצוא באמת מה הדרך שאפשר לפתור. אני אספר את איך אני באמת ניגשתי אליך. דבר ראשון, ניגשתי אליך כי עשית כל מיני מאמרים בפייסבוק לגבי מלכודות ברודבנד ו... נכון, מלכודות בס, כן. מלכודות בס ודברים כאלה. ואני באותה תקופה, מה שהכרתי בעיקר זה טיפול עם ספוגים ועם אלמין ודברים כאלה, דברים כן. רגילים. וכל הנושא האקוסטיקה בכלל היה מין מגיה שחורה שלי, לא באמת ידעתי כאילו מה עומד מאחורי הדברים. זה הכל היה נשמע לי כמו איזשהו משהו של... כל אחד איכשהו מקבל אותו, איכשהו שומע אותו, וכל מיני דברים כאלה. ואני הייתי בטוח שאני יכול לטפל בחדר שלי. היה לי חדר קטן שם, איזה 10 מטר, והייתי בטוח שאני יכול לטפל בחדר עם כמה ספוגים, ולפתור את הבעיות וכן הלאה. אבל בכל זאת, בגלל המאמרים שאתה כתבת, אני פניתי אליך ואמרתי, בוא תיתן לי הצעת מחיר לכמה מלכודות ברודבנד האלה. והבאת לי הצעת מחיר, שהייתה לי גבוהה. כן. ואני נרתעתי מזה מאוד, כן, כי אמרתי... לא יצא לפועל כן, בסוף. כן, כי זה לא יצא לפועל, כי אמרתי, למה שאני אשאר עם כך הרבה כסף אם אני יכול לקנות כמה ספוגים וכאילו לפתור את זה עם כמה ספוגים? אני מכיר כאילו שיטות אחרות, שכאילו אני שם שתי ספוגים גדולים, שהם תרוסים מאוד, וזה פותר לי את הבעיות. כן. ושדיברתי איתך, אמרת, תשמע, זה פשוט לא יעבוד לך. ואני התעקשתי ואמרתי, זה כן יעבוד לי, כי אני מכיר שזה כן, עובד. כן. והסיפור שלי, שגם סיפרתי אותו להרבה אנשים, זה הלכתי למפעל ספוגים, שמייצר את הספוגים שאנשים משתמשים. כן. ואני ידעתי בקונספציה שגם רוב האנשים, זה מה שהם חושבים, שכמה שיותר דחוס זה יותר טוב, וזה יעבוד כן. יותר טוב וכל מיני דברים כאלה. ופשוט קניתי כמות היסטרית של ספוגים, ש... עצומים, כאילו, ספוגים בדחיסות 40 קילו, שכל אחד היה 25 סנטימטר,
מטר על מטר, שכל אחד אני שמתי אחד על השני, זה יצר כאילו ספוגים של 40, של 50. 50, כן. 50, ושמתי את זה בפרונט, במאחורה, בצדדים, יצא שישבתי ככה, כאילו בתוך הזה. ובאמת היה לי כמות היסטרית של ספוגים, כאילו משהו לא סביר. ועשיתי את כל הדבר הזה, שמתי את הכל, ומדדתי וראיתי שעדיין ה-30 הרץ הזה לא נפטר, כאילו הרבה דברים אחרים נפטרו. כן, בטוח. אבל העידוד הזה, והבעיה שלה אני כאילו באתי והשקעתי הרבה כסף דווקא בספוגים האלו, זה כן. לא נפטר, והשאיר אותי עם כזה ספייס של עבודה. כן. אז זה השלב בעצם שאני כאילו אמרתי, אוקיי, אני לא מבין מה אני עושה, אני חושב שאני מבין מה אני עושה, ואני לא מבין מה אני עושה, והגיע הזמן שאני באמת אשמע דעות של כאילו אנשים אחרים. לא שקודם לא ניסיתי לעזר כן. באקוסטיקאים, אבל לא קיבלתי אף פעם את האופציה של ייעוץ והכוונה, כן. שזה נראה לי אחד הדברים שאני, כאילו, הכי שאהבתי ממך, שזה באמת, כאילו, מעבר לזה שאתה יכול לייצר כל דבר שרוצים, אתה גם מציע בעצם שירותים של ייעוץ והכוונה וליווי בתהליך הבנייה, כן. שזה פשוט שינה לי את כל הפרספקטיבה. ומבחינת, אולי אני לא בטוח שכולם מכירים, אולי תספר רגע מה העשייה שלך, כאילו מה אתה עושה, מה אתה עושה ביום יום, מה... אז אני גם מפיק מוזיקלי, וגם יש לי עסק שנקרא שטוביה, שזה בעצם עסק של אולפנים שיתופיים, בשירות עצמי, מיועד למפיקים מוזיקליים. יש לי היום 5 סניפים, שזה 4 סניפים בתל אביב, ועוד סניף אחד בחיפה. בהם 15 אולפנים. באמת יצא לי, גם בתור מפיק מוזיקלי, וגם בתור השטוביה, לבנות ולהיות נוכח בעשרות אולפנים, ולהיות אצל עשרות אמנים, ולשמוע ולראות אולפנים של אנשים כן. אחרים. אז אתה בעיקר מתעסק כאומן, למעשה אתה יושב בחדר מול מחשב ויוצר מוזיקה. ויוצר מוזיקה, מוזיקה אלקטרונית שהיא מאוד כאילו מפוקסת על סאונד ועל הפרטים הקטנים, שכאילו אם יש לדוגמה הידהוד הזה של 30 הרץ, אם הוא קיים אני פשוט לא יכול לשמוע את ההבדלים בין הקיק לבאס שלי, אני לא יכול לשמוע מתי זה באמת נעצר, מתי אני, כאילו זה דברים שאחר כך שאתה יוצא עם זה להופעות, זה פשוט אסון. ואצלך הופעות זה מול קהלים במקומות גדולים, עם הגברה מאוד רצינית, וזה לא הרכב שמנגן באולם. בדיוק, זה הופעות, ואתה עולה אחרי די-ג'אים ברמה בינלאומית, ואחרי אמנים ברמה בינלאומית, שכאילו כל אחד בתחומו, וזה היה ניכר, בעצם שאיפה שעבדתי עליו והציוד שעבדתי עליו, הוא לא היה ברמה, כמובן שגם הרמה זה לא רק ציוד, זה גם הרמה הידע והכל, אבל אני הרגשתי שבעצם זה מאוד מאוד עיכב אותי, שהמקום שבו למדתי, שבעצם המקום שהייתי יושב בו והייתי שומע את המוזיקה, שהוא לא היה מאוזן, אני בעצם למדתי על קנבס שהוא היה לא נכון. ואז אחר כך, כאילו, כל הזמן הייתי באיזשהו, כבר ישמתי את עצמי מרוב שכאילו... ואצלך גם בסגנונות האלו זה אפילו הרבה יותר קריטי מאשר בצורך העניין, אם אתה מקליט עכשיו בסטופים שירה ופסנתר באולפן, או גיטרות, או... לגמרי. זה... כל RMS קטן, כל פי קטן, הוא ישפיע בסוף על הכל. בסופו של דבר בס או טופים מגיעים ל-50 הרץ, 40 הרץ בס בלחץ. כן. זה לא יורד מתחת לדברים האלו בדרך כלל. לגמרי. ואצלך זה דווקא כן. אצלי זה יורד, ובהכרח גם במוזיקה אלקטרונית שכותבים בסולמות הנמוכים ביותר, שזה... ב-Red Yes, ומי שהסאב יורד בעצם ל-30 הרץ ו-32 הרץ, שם המוזיקה נפתחת הכי הרבה מבחינת הספקטרום של התדרים, אנחנו מצליחים לנצל את כל הספקטרום, וזה נשמע הכי גדול והכי יפה, אז אני, אוטומטית אני הולך לשם בהפקה. אז אצלך זה ביג אישו כל הנושא הזה. זה ממש ביג אישו, האזור של ה-30 ו-35 והדברים האלו, זה מאוד מאוד חשוב, וגם כל האנרגיה הולכת לשם. כאילו האנרגיה, אם עכשיו יש לך איזושהי טעות בנמוכים ובבסים,
כל הטרק שלך יהיה חלש. כן. משמעותית, כי כל האנרגיה של ה-RMS ושל הטרק, היא נמצאת בעיקר בתדרים הנמוכים, כאילו קודם כל. כן. אז אם יש שם הבעיות, זה דופק את כל השיר, וזה מורגש, וזה... כאילו אין מילים, זה ברגע שאתה מבין כאילו מה זה, כשאתה עובד באולפן מסודר ואולפן מאוזן, ואתה יכול לשמוע את הדברים הקטנים האלה, זה באמת שינה לי את החיים, וזה גרם לי לחזור באמת לרצות לעשות מוזיקה, כי אני באמת הייתי בשלב שאמרתי, חלס, כאילו אני מפסיק, כי זה סיוט. כלומר, אחרי, לפני שדיברנו על ה... עוד מעט נגיע לזה לאולפן בחיפה, זה היה אשכרה, אמרת אני מפסיק? אמרתי די, זה גם היה תקופת קורונה, של התקופה הקשה. כן, נכון, של כולם. של כאילו, אני לא הבנתי מה קורה עם המוזיקה, נקודה. אבל כל הנושא של הסאונד, זה היה משהו שטריד אותי שנים עברו, ששוב, זה היה גם עניין של ידע שלי, שלמזלי, כמה חברים טובים מאוד, ומורים בחול ודברים כאלו, למדתי בשנים האחרונות, אבל הנושא הזה של באמת לשמוע כמו שצריך לי אישית, כן. זה מאוד מאוד חשוב. אני מכיר חברים שעובדים באולפנים לא כל כך מטופלים, אבל אולי יש להם את הכישרון ואת הדרך להבין בין הקווים, כאילו מה צריך להיות, או בעזרת כל מיני אנלייזרים וכאלה. לומדים את החדר לומדים... ועובדים דרך כל כן, הדברים. כן, דרך כל הדברים, אבל... זה לא אומר שאם היה להם חדר יותר טוב, הם לא היו מגיעים לתוצאות יותר טובות. זה בטוח. כאילו, אני אומר, הכישרון הזה... היה להם יותר קל, פשוט. ויכול להיות שגם הם היו מצליחים להגיע עוד יותר טוב. כן. כי הכישרון הזה הוא רק כאילו כישרון, ואם אתה נותן לו 80%, אז הם עושים 80, נותן 100, נותן 100. כן. כאילו... אז לי אישית היה מאוד קשה באפלה הזאת, ואני בטוח שהרבה מאוד אנשים חווים. אז מה בכל זאת... חווים. גרם לך כן לרצות לחזור ו... שוב, זה היה מין החלטה כזאת של... אני עושה שנייה עוד ניסיון. אוקיי. גם עניין של לימידה, אני הפסקתי לעשות מוזיקה לאיזה 8 חודשים, ולמדתי. אמרתי, אני רק לומד עכשיו. ממש יושב ולומד עם הורים בחול, עם חברים מוזיקאים, מפיקים, מוכשרים, כאילו שלימדו אותי המון ופתחו לי. הרגשת שאתה צריך כאילו השראה, משהו שהגענו. אני צריך ידע. כן, ידע. זה אפילו לא השראה, אני הייתי צריך ידע, הייתי צריך להבין, שזה גם חלק מהדברים איתך, הייתי צריך להבין שכל הדבר הזה, זה גם פיזיקה, וזה גם ידע טכני, שכאילו כן. המספרים והדברים, זה לא רק אומנות, וזה לא רק כן. דברים, יש פה דברים שצריך להבין אותם ברמת הידע. כן. וזה היה לי מאוד חסר, כי עד אז היה לי רק את העניין האומנותי, ו... תמיד פרחתי שם, ותמיד הכל היה לי טוב שם, ואני יכול לתפוס כלי, וישר נגן, והכל קורה, ואני יכול ליצור מיליון קטעים ברגע, אבל העניין הזה של הידע היה לי בור, בור מאוד עמוק, גם בנושא האקוסטיקה, וגם בנושא הסאונד, והחלטתי שאני נותן איזה צ'אנס אחרון, אבל עושה את זה כמו שצריך, לומד הכל, עושה אולפן שיהיה כמו שצריך, ורואה, אם עכשיו אני לא מצליח, אני מוותר, כי לא שאני אעשה מוזיקה ומי שישל את המיקס. או שאני אפסיק, כי זה גם בסדר, כי אני, יש לי מלא דברים שאני אוהב לעשות בחיים, אני לא חייב לעשות רק את זה. ולמזלי, או לא למזלי, הניסיון האחרון היה מוצלח, כאילו באמת, האולפן בחיפה, שנתחיל לדבר עליו. כן, זה באמת המקום שדיברת איתי שוב. האמת היא, הפתיע אותי הטלפון שלך, כי הנחתי שאנחנו לא נדבר שוב. כן. אבל באמת הצגת לי, באמת אני לא הייתי מודע לזה גם כל הנושא של כל השטוביות וכל החדרים, לא הכרתי את זה ממש לעומק, ואז הבנתי שבאמת אחרי שהסתכלתי קצת וראיתי, באמת ראיתי שיש פה משהו ממש רציני בהרבה מקומות, כן. אז אמרת שאתה רוצה לעשות אותו דבר בחיפה. כן, בעצם רציתי לעשות אותו דבר בחיפה, גם בשביל עצמי וגם בשביל לפתוח את המקום לצפון ולאנשים שבחיפה, את האופציה הזאת של השטוביה. והיה לי מאוד חשוב לעשות את זה עם למידה של טעויות מהעבר, שבעצם שעשיתי בכל מיני אולפנים אחרים, שהיה בעצם שני נושאים חשובים שרציתי לשפר. דבר ראשון, נושא הבידודים בין החדרים, שבעצם דבר ראשון חשוב להבין שיש הבדל מאוד גדול בין בידוד לבין אקוסטיקה, שזה שני נושאים שהם כן. נפרדים ושכל אחד יש לו את הפוקוס שלו וצריכים לשים לזה את הדגש.
אז דבר ראשון, רציתי לעשות בידודים כמו שצריך בין החדרים. דבר שני, רציתי באמת ליצור חדר מיקס, שהוא דבר ראשון בשבילי, שהוא יהיה מטופל ויהיה... כן. גם מה זה אומר מטופל, אז לא ידעתי מה זה אומר, אבל שיהיה מטופל ושיהיה באמת כמה שיותר פלט, ויאפשר לי לעבוד ולשמוע את הדברים as is, בלי אגברים, בלי עידודים ובלי דברים כאלה. ושם אולי כדאי להגיד שלמעשה זה היה מדובר בחדר אחד ארוך. כן. מאוד. לגמרי. של מה, איזה 13... 14, 15 מטר. 15 מטר. ארוך, ממש 15 מטר על 2.6 רוחב, ממש כמו איזה מחולה כן, עצומה כזאת. כן. שבעצם מה שעשינו, חילקנו את זה לשלושה חדרים, ופתחנו פתחים לרוחב החדרים. כן. ובעצם אז הגיע השלב שבאמת בוא אני אספר כאילו איך ניגשתי אליך, ומה באמת גרם כן. לי להתחיל לעבוד איתך. כן. זה שבעצם דיברתי איתך שוב, אחרי שנפלתי מהעץ של הספוגים, והצעת לי, אמרת לי, בוא נעשה שעת ייעוץ, בעלות של כמה מאות שקלים, כאילו משהו ממש סמלי ופשוט, ובוא נעשה שעת ייעוץ ונדבר, וניתן לך את מה שאתה רוצה, תשאל אותי את כל השאלות, תיתן לי את מה שאתה רוצה, ואני פה, אני עונה לך, ומה שאתה צריך. ואמרתי, יאללה, מתאים לי, כאילו בוא נתפור את זה בכמה מאות כן. שקלים, וזה כבר כאילו ייתן לי את ההכוונה ואת הזה. כן. ודיברנו את השעה הזאת, ובשעה הזאת אני הבנתי כמה אני לא יודע, וכל דבר שחשבתי שאני הולך לעשות, אתה אמרת לי, לא, אבל ככה זה לא טוב לך, וככה זה לא טוב לך, וככה זה לא טוב לך, ואז הבנתי שאם אני אעשה עוד פעם תהליך ש... אני לא עושה אותו בליווי של מישהו, ואני אחליט את ההחלטות על פי ההחלטות האישיות שלי, ועל פי כל מיני שמועות שאני שומע מפה ומשם, אני הולך לעשות טעויות, ואני הולך לשרוף כסף. כן. בצורה קיצונית, כמו שעשיתי בעבר. כאילו, זה לא שלא שילמתי כסף בעבר על השטוביות ועל הדברים וכן הלאה, זה פשוט שלא שילמתי אותו במקום הנכון. כי בזבזתי כסף על דברים שהם בסוף לא הביאו לי את התוצאה שרציתי, כמו עם הספוגים שסיפרתי, וכמו כל מיני סיטואציות. ואז בעצם הגענו לשלב שאמרת לי שבעצם אתה יכול לעשות לי תכנון של החדר וליווי של הבנייה כן, שאני כן. אבנה את זה בעצמי ואני בתור מישהו שאוהב לעבוד עם הידיים ויודע וגם קורונה אז בכלל אין מה לעשות כן, כאילו, לא היה בעיה של זמן לא היה בעיה של זמן בכלל ואמרתי יאללה מתאים לי גם כאילו מחיר שהוא מתאים ומדהים לכל כיס ואתה ליווית אותי, וזה יאמר לזכותך, מהרגע הראשון עד הרגע האחרון, עם הוראות מפורטות של איך לבנות את הדברים ברמת האיקאה, כאילו ברמת כמה ברגים לקנות, ברמת איזה מקדחים אני צריך, איזה עצים אני צריך, איזה בד אני צריך. אתה אמרת לי, הכל, וליווית אותי, זה לא שהבאת לי את התוכנית. ואמרת, יאללה, כך, ודבר איתי, זה יעלה לך עוד כסף ועוד כסף. לא אמרנו, זה המחיר, יש את התוכנית, אני מלווה אותך בתהליך, וכל שאלה שהייתה לי, וכל דבר שהייתי צריך, אתה היית שם ואתה ענית, וזה היה סופר חשוב, כי שאלות צצות, גם שאתה כן, חושב שאתה הזמן. יודע, ואתה זה, הדברים משתנים תוך כדי העבודה. כן, אתה, ברור. אתה קולט, כאילו, זה בעצם לא מתאים, זה בעצם כן, זה... ובאת עם איזשהו המחשבות של מה אתה רוצה להשיג, עם איזשהו... איזשהו כיוון מוגדר מראש של מה הציפיות שלך, מה אתה רוצה לקבל מהחדר הזה, או שאמרת בוא, כך תתכנן בשלב הזה הייתי קצת כזה, כבר הורדתי את האגו שלי למטה לרצפה ואמרתי בוא תעשה. כאילו, אני לא ידעתי כבר מה אני רוצה. אני גם לא ידעתי את ההבדלים, לדוגמה, בין הגרפת הדרים לבין ההדהוד ובין ה... כאילו, החומרים השונים, לא יודעת אם ספוג, אם זה יהיה עכשיו צמר, ומה כן. זה. אנו, האמת, אני זוכר הרבה שיחות על זה של... למה לא ספוג? למה כן. לא לקחת באמת ספוגים ולעשות את זה? ואז אמרתי לך, זה בהחלט אופציה, אבל זה לאו דווקא יתפקד טוב יותר. כן, זה אמרתי, הנה, יש לך פה את המדידות שאנשים עשו במעבדות. הברודבנד הוא יותר יעיל לאותו שטח פנים, כאילו זה בוטום ליין. כאילו, מה שאני הגעתי למסקנה, אחרי, דרך אגב, אני כל הזמן לומד וחוקר ובודק
מנסה ו... ולומד ומשתכלל ועושה דברים טוב כן. יותר, כמו כולנו. ברור. אנחנו, אף אחד לא נולד יודע. אז הגעתי למסקנה, גם בהתייעצות עם אקוסטיקאים בעולם וגם בעצמי, עם, עם סימולציות ועם בדיקות ועם נתונים, שפשוט ראיתי שתערובות כאלו של חומרים כאלו וכאלו, עובדות פשוט טוב יותר. כן. זה הכל, מאשר לקחת רק חומר אחד ולעבוד רק איתו. כן. זה, וגם... זה, זה כל מה שעומד מאחורי זה. בסופו של דבר, חומר בלי הנקבובי, שזה ספוג, צמר, whatever, כל מיני תחליפי, כן. בלי הכאלו אחרים, כל אחד עושה מה שהוא עושה. אין יותר טוב או פחות טוב, יש איך אתה משתמש בהם. כן. זה הנקודת מפתח. וגם יש את העניין של ה... שוב, הקונספציה של כמה שיותר דחוס יותר טוב, שזה כן. היה גם הטעות, זה, שבעצם זה, הפוך זה, באיזשהו זה, מקום. זה כל מקום בארץ פחות או יותר, או כל מקום שמוכר חומרים, או כל מי שאני מדבר עליו, זה מה שכולם תמיד אומרים. אז בוא תסביר את ההסבר שהסברת לי, כאילו למה... זה לא מדויק, זה לא בדיוק שזה טעות, זה תלוי איך מסתכלים על זה, ועל איזה תדרים מסתכלים על זה. כן. הבעיה מתחילה כש... אי אפשר לרדת נמוך מדי עם, עם, עם מלכודות ברודבנד. עם, לא עם ספוגים, לא עם תחליפי בליה, לא עם צמרים. אפשר, אבל באמת... צריך מטר או שניים של קיר. זה לא, בוא נגיד, זה לא באמת פונקציונלי. כן. בחדרים ביתיים, אולי באולפן מסחרי, או בחדרים שיש לך 6 מטר אורך, 7 מטר אורך, 5 וח... שיש לך ספייס לעבוד איתו. אפילו יותר, כן. אז אפשר באמת להתחיל לחשוב על... על ברודבנד ברמה של דברים כאלו שהוא מאוד מאוד עבה, 60, 70, 80 סנטימטר של עובי מלכודת. וגם זה, ב-30 הרץ, לא באמת יצליח לפתור לנו את הבעיה. כן. זה משהו ששמור למלכודות רזוננטיות. זה עוד נושא שאני תמיד מנסה להסביר ולהגיד לאנשים. אפשר לעשות, אפשר למצוא את הדרך ביניים, וזה תלוי בפסיליטי, בחדר, וכמה ספייס יש לנו. כן. אבל... העניין עם, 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 עם כל השילוב של חומרי בליה, זה, זה פשוט לקחת ו, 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 ולעשות, לראות מה עובד הכי טוב בסופו של דבר, ומה, מה מתפקד הכי טוב, ו, וזה בסופו של דבר מה שמביא לנו את התוצאות, כן. ולהבין בסופו של דבר מה כל דבר עושה. כל דבר יש את היעילות, את היעילות של הבליה שלו, ובכל תדר הוא מתפקד בצורה אחרת. מלכודות, ברודבנד בסופו של יום לא מתפקדות כל כך טוב בתחום הסאבים, מה שלא נעשה. Okay. אלא אם כן אנחנו באמת הולכים על הובעים די מטורפים, שהם לא באמת רלוונטיים. וגם אפילו באולפן מסחרי, כאילו למה לעשות דבר כזה, הרבה פעמים יותר נכון, זה שוב, זה נורא תלוי גם מה הבעיות בחדר, אבל... יותר נכון לפעמים ללכת פשוט ולפתור את זה עם מלכודות רזוננטיות. כן. שבואו ניישר פה רק את הקו, שכאילו מדובר, אם רוצים לפתור נגיד בעיה של סאב, של 30 הרץ, צריך כמה מטר של מלכודת ברודבנד? כאילו באופן עקרוני, לפי החישוב התיאורטי, משהו כמו 2 מטר, מטר וחצי. אז כאילו 2 מטר מתוך החדר צריך להיות מלכודת אחת. אז שאם אתם חושבים על זה, זה לא משהו שהוא הגיוני לעשות. זה לא פרקטי פשוט, זה לא ישים ברמה של ה... זה לא ישים. זה. כמובן שכמו שאתה אמרת לי פעם, אם גם ב-60, אז זה כן משפיע, אבל זה יכול להיות 20%, 30%. זה יכול, זה לא יפתור לי את הבעיה, זה כן ישפר. אז זה גם תלוי כמה רחוק אנחנו רוצים להגיע, ולאיפה אנחנו מכוונים. זה נורא תלוי, אני הרבה פעמים לא הולך all the way עם אנשים, כי לא תמיד יש, לא את האפשרות של הספייס, וגם לא את האפשרות התקציבית לעשות את זה. אז אנחנו תמיד הולכים על הכי טוב שאפשר, זה אולי אחד החוקים באקוסטיקה, זה לאו דווקא להגיע למה, אין כזה דבר מושלם. כן. יש הכי טוב שאפשר, או במקרה כמו שעשינו פה ובמקומות אחרים, פה באמת יכלנו ללכת מאוד רחוק עם הדברים. כן. פה לדוגמה, שעשית נקפוץ, את זה בעצמך. נקפוץ שנייה לפה ונחזור לחיפה, אבל פה באמת, גם בגלל שכבר עברנו את התהליך בחיפה וכל הסיפור, אמרתי לך, אוקיי, דבר ראשון, יש לנו את כל השטח הזה, איך אנחנו בונים את הקירות, כאילו איזה כן. מימד של החדר אנחנו רוצים ליצור, כמובן שהתקרה הייתה נתונה. נמוכה, כן. נמוכה וגם נתונה. בדיוק כמו בחיפה, אותו גובה כן. בדיוק 2.40. כן, אז לא היה הרבה מה לעשות כן. עם זה, אבל למזלנו היה לנו אופציה לשנות את, את הרוחב, כן. והאורך היה לנו הרבה אורך. כן. אז הצלחנו ליצור כבר מימד של החדר שהוא היה לנו טוב בהרבה, כן. ואז גם יכלנו לטפל בו,
איך שרצינו. אבל בוא נחזור שנייה לחיפה, שבאמת כאילו, שם גם בנינו את הקירות, בנינו, אני אספר מהצד שלי, כן. בנינו קירות, שהם בעצם קירות בלוקים מלאים בחול, עם מרווח אוויר של 10 סנטימטר, זה בעצם היה קיר בלוק מפוצץ בחול, כמובן עם, עם סיומת של טיח ושל הכל, מרווח אוויר 10 סנטימטר עם צמר סלעים, עם צמר זכוכית, כן. ועוד קיר כן. כזה, שבעצם זה בשביל ליצור ניתוק והפרדה. כן, עשינו דאבל לייר. דאבל לייר של זה. לא ניתוק מוחלט, כי הם עדיין מחוברים לרצפה ולתקרה. לרצפה ולתקרה, והקירות. אבל, נכון, אבל, אבל כן הפרדה מאוד מאוד טובה בין החדרים. המטרה הייתה שלא ישמעו 30 הרץ, להפחית כמה שאפשר את המעבר של 30 הרץ בין, בין החדרים. לגמרי. וזה קרה, זה עבד. וזה מבחינתי כבר היה מטורף, כי... כל מה שאני הכרתי לפני זה, זה עבודה עם גבס, וששוב, אפשר אולי גם אפשר לעשות את זה עם גבס. אפשר לעשות את זה עם גבס, אחר. אבל צריך גם לדעת איך לעשות את זה נכון. כמו שצריך, וגם לשים לב לפרטים הקטנים וכל מיני דברים כאלה. ולא משנה, מכרו לי הרבה לוקשים בעבר מכל מיני נקודות, ושהצלחנו לעשות את זה אפילו לפני שהיית האולפן, ועשיתי טסט וראיתי שבאמת הבידוד הוא טוב, ושלא שומעים בין החדרים, או אם שומעים אז באמת, סופר סופר מינורי, אז אמרתי וואו איזה כיף, אנחנו בדרך המלך וזה מדהים ואני רוצה להמשיך כאילו בדרך הזאת, כי זה הפריע לי, הדברים האלו שכאילו, שאתה יושב באולפן ושאתה שומע הרבה הפרעות מכל כיוון, זה מטריד, ואתה רוצה לפתור את זה, ולא ידעתי איך, וזה לאו דווקא יותר יקר, כאילו להפך, זה לא יותר יקר. שילמתי הרבה יותר כסף על הדרך הקודמת, שעשיתי, כי הם מכרו לי כל מיני חומרים שאמרו לי שזה עושה ככה ושזה עושה ככה ושזה זה זה. ופה זה החומרים הכי זולים, זה בלוקים, זה חול, זה מרווח אוויר באמצע, זה כאילו הכי מצחיק, אבל שם אפילו קורה הכי הרבה עניין, כאילו באוויר הזה. לא הכי הרבה, אבל זה מאוד מאוד משמעותי, כן. המרווח האוויר הזה. אז דבר ראשון באמת היה את העניין הזה של הבידודים בין החדרים, והוא היה ממש טוב. ודבר שני, בעצם אנחנו ניגשנו לבנות את חדר המיקס. כן. שאתה הצאת לי שתי אופציות, אמרת לי, אם אתה חושב שאתה רוצה לצאת משם מתישהו, אתה רוצה לזוז, אז אתה יכול לבנות בעצם על קודות, כן. שיכולים ללכת איתך לכל מקום, יכולות כן, ללכת איתך כן. לכל מקום. אופציה שנייה זה לבנות את זה על הקיר. כמו פה. כמו פה. שאז אני חשבתי, מחשבה שהיום אני פחות, כן. היום אני מתחרט עליה במרכאות, כן. של לבנות את המלכודות, כי אמרתי כן, ואני אזוז, בפועל אני יכול לספר לכם מהחוויה האישית שלי, שלבנות את המלכודות דבר ראשון זה הרבה יותר עבודה, כי יש הרבה מאוד שטחים מקבילים בין מלכודת למלכודת, שהם בעצם מיותרים אם אתה בונה את זה על הקיר, אתה יכול לחסוך הרבה מאוד גם חומר וגם עבודה, ויותר מהכל, הטייטנס של הדברים, ברגע שאתה בונה את זה על הקיר, אז זה פרפקט. ברגע שאתה בונה מלכודת, אז אתה, נגיד, הנחנו את המלכודות, ואז הקיר טיפה היה עקום בצד מסוים, אז פתאום זה יוצר לנו איזשהו עיקום שלא יכולנו... כן, יש תמיד סטיות שאין מה לעשות, שברגע שבונים יחידות נפרדות, תהיה סטייה, גם אם היא קטנה, לפעמים אין דרך לעקוף את זה כן. באמת, כי הבנייה היא אף פעם לא ישרה. אבל... שם זה גם סיטואציה שהיא נורא מאוד ספציפית, נגיד בבית של מישהו, זה כבר לא הגיוני לעשות בנייה כזאת. בבית שהוא מזכיר לצורך העניין. זה תלוי בבן אדם, אני מניח. אני חושב שכאילו, ברור. בעיניי לפחות, אני... מה, בקטע של חורים ודברים כאלה? לא, בעצם? אני מתכוון בקטע של בנייה על, על, על כל הקירות של החדר, בסופו של דבר... ואז לפרק את כל זה, אחרי שנה, שנתיים שאתה עובר דירה, זה נראה לי מטורף. בגלל זה אני חושב שיש את האופציה. השאלה, אבל האם אני עכשיו לקח את המלכודות משם, ומעביר אותן למקום אחר, האם זה ישרת אותי כאילו, כמו שצריך, או שבכל מקרה אני צריך לעשות התאמות? אתה צריך לעשות adjustment, אבל לא גדולים. כי בסופו של דבר, זה נורא תלוי בצורך בעיניי, כאילו במקרה שלך שמה, או במקרה של הדברים פה, זה באמת האמת היא פחות נכון, כן, כי יותר הגיוני באמת לעשות את הבנייה. גם החומר נשאר, כאילו הצמרים נשארים, אני מפרק, להפך, אני בא לוקח את הצמרים, בא מתקין אותם שוב, זה בסך הכל כאילו חומר. כן. הבד גם ככה כאילו בסדר, לא אסון. כן.
ברור שחומר הולך, אבל אישית, לי גם הרבה יותר היה קל לבנות את החדרים אחר כך כן. על הקיר. גם חסך לי המון זמן, שזה גם כן. פקטור, כן. כי זה זמן כפול. כן. וגם חסך לי המון כסף בחומרים, כאילו גם מייצים וגם בבד, שאין את המקבילים ואת זה. כן. אז אישית אני מאוד העדפתי את זה, אבל זה באמת, אני חושב שאם הייתי בדירה שכורה עכשיו, לא הייתי עושה את זה, כמו שאתה אומר. אם הייתי בדירה שכורה שאני בשותפים בתל אביב, או לא משנה מה, ותוך שנה אני עוזב, לבנות את זה על הקיר, זה כנראה לא הבחירה הנכונה. כן. אבל בכל מקרה, היו את שתי כן. אפשרויות, וזה מה שבחרתי, וניגשנו לתהליך הזה, ועבדתי עליו עם עוד חבר, כן. ועוד איזה עובד שעבדתי שם, ובאמת אז, רק מהתהליך הזה למדתי כל כך הרבה על הפיזיקה שמאחורי הדברים, כאילו שהבנתי בכלל מה זה הגלי הקול, ואיך הם עובדים, ומה זה המודים של החדר, ומה זה הדהוד, ומה זה הפריקוונסי, כאילו, ה-SPL, הטווח תדרים, כאילו איפה כל דבר עומד, ומה ההשפעה של כל דבר, וזהו, פשוט למדתי המון, ובאמת בנינו את האולפן הראשון שהוא... הממדים שלו היו בעייתים מראש, כי הרוחב והגובה הם היו זהים כמעט. היה 2.50 ו-2.40. התקרה והרוחב היה איזה 2.60. הם היו קרובים. הם היו קרובים. הוא פשוט, הוא לא... וגם אין הרבה, כאילו, כמה אפשר כבר לצמצם. הוא לא היה גדול ברוחב שלו, זה היה הדבר, אני זוכר הסוגיה שהפריע לך ברמה של פחדת שזה יהיה מאוד... וזה באמת ככה, האולפן שם, מי שמכיר, האולפן מיקס שם, הוא לבן אדם שניים בנוחות, ויותר מזה זה, שוב, כי יש שם טיפול כל כך מסיבי, אז לא נשאר הרבה מקום לשבת. אבל לפחות, כאילו באותה תקופה גם זה לא היה חשוב לי, הייתי רק רציתי שיהיה לי כבר את האופציה לשמוע כמו שצריך, ולעבוד, ולהפסיק עם הסרט הזה שהייתי בו, וזה לגמרי עשה את העניין. בנינו גם מלכודות ממברנה, שאני בניתי בעצמי, בהדרכה שלך, שזה מלכודות רזוננטיות, ספציפית לתדר הבעייתי של החדר. בנינו המון מלכודות רחבות וגדולות, כמויות מטורפות של מלכודות. עשינו וייב גיידס מאחורי הקיר הקדמי, פלטות פיזור, דיפיוזר מאחורה. עשינו באמת המון המון דברים, ספייס קפלינג, נכון? כן, כן, כן. כאילו, עשינו המון המון דברים, שבאמת הביאו את החדר הקטן הזה, שזה באמת כאילו חדר שאולי ריאלי לרוב האנשים שהקשיבו לזה. כן. הבאנו אותו לתוצאה באמת מדהימה, ואני עובד שם, ואני יכול להעיד שהתוצאות שיצאו לי משם אחר כך, הם פשוט שמיים וארץ מכל מה שהייתי עושה עד אז. כמובן שזה התלווה ללמידה שלמדתי באותה תקופה, אבל מבחינה... פונקציונלית, זה היה פשוט שמיים וארץ. ומבחינת הבנייה, אני מניח, זה גם תהליך בתכלס לא קל. לא קל. הרבה כללות. הרבה כללות, אבל בסופו של דבר זה פשוט עבודה די ריפיטטיבית. כן. של עבודה עם עץ, עם צמר, שזה חומר שהוא לא כיף, מגרד ונכנס לכל מקום. וצריך לעבוד עם עיגון כמו שצריך, ולא לוותר על זה. והרבה מאוד טעויות, כי זה היה פעם ראשונה, ושוב, בגלל שזה מלכודות, וזה לא היה על הקיר, אז היינו, שמנו, ואז זה לא התאים, ואז צריך לשנות, כן. היה הרבה מאוד דברים. אבל בסופו של דבר, גם בהתאם לתקופה והכל, זה היה עבודה שהיא הייתה סבבה. ומה ש... כל הזמן גם מה שאמרתי, אני והחבר, אמרתי, רק חסר לנועם שזה לא יישמע טוב בסוף. כן. רק חסר לו. יש שכל העבודה הזאת, אבל אם זה בסוף לא טוב, אני מחסל אותו. כן. אבל למזלו, הוא עדיין איתנו פה, ורק המשכנו מאז, אז כנראה שזה היה טוב. ואני יכול להעיד נגיד על העבודה של החדר הזה, והחדר השני שבנינו פה במתחם החדש, שכבר העבודה נהייתה הרבה יותר קלה והרבה יותר... פשוטה, עדיין עבודה קשה, אבל כבר למדנו שיטות, למדתי שיטות של איך להרכיב, וגם אתה השתפרת בדרכים של הסבר, וכאילו... כן. שכללת את... קודם כל גם התחלת לפתח ניסיון, אתה כבר למוד בנייה. כן. כבר, אז זה הולך הרבה יותר טוב, וכן, וכולה,
כולנו כל הזמן משתכללים ומתקדמים, אז... כן, אז היה פה ביחד. וכשאתה מסתכל על המשוואה הזאת, שכל הזמן זה משהו שכל הזמן מתעסקים ומדברים עליו, על החדר לעומת ציוד, כלומר, כן. מוניטורים טובים, ממירים טובים, כרטיס קול טוב, לעומת... כמה היחס בין זה לבין החדר, כאילו מה אתה חושב? אני חושב היום, דבר ראשון זה בטוח משוואה, זה בטוח הכל ביחס להכל, אין מה לעשות, אבל אני מאמין היום שהחדר זה הדבר הכי הכי חשוב קודם כל, ואני בטוח שהמון המון אנשים יסכימו איתי, שכאילו אם אתה עובד בחדר לא מטופל, והבעיה הכי הכי גדולה בתור מפיק שוב שמטרידה זה ההדהוד. לטווח תדרים ול-EQ ולרמקולים עוד קל להתרגל, כי אתה מתרגל לסן מסוים, אתה שומע רפרנסים, אוקיי, אז אתה מבין איך זה אמור להישמע, אתה יכול להגיע את הצעה. הדהוד, אתה לא יכול לצפות, כי זה זמן. זה משהו שנמשך לאורך זמן, זה משהו שמשבש לך את המוזיקה, את הסאונד, הסאונד והמוזיקה זה בעצם תדר שנמשך לאורך זמן. ואם אנחנו מעריכים את הזמן הזה, אז אנחנו לא שם את המוזיקה. אתה מתייחס לכל התחום הנמוך, כשאתה אומר את זה. ספציפית, כן. או בכלל, האם זה... אבל יותר קל, בוא נגיד שיותר קל לטפל בהדהוד של טווח התדרים הגבוה. הרבה יותר קל. הרבה יותר קל. אבל בטווח התדרים הנמוך, שוב, זה המקום שהכי הכי הטריד אותי, זה משהו שהוא חובה מבחינתי היום, זה משהו שאי אפשר... לי, אני לא יכול לעבוד בחדרים שההדהוד הוא ממשיך. אני לא יודע מה אני שומע, אני לא יכול להבין. אז אתה אומר, נגיד, אפילו אם יש לך מוניטורים מאוד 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 טובים, אבל החדר הוא לא באמת מאוזן בכל התחום הנמוך, שזה לא באמת עוזר לך, אתה אומר. בוא נגיד שאם אני עובד בווליום מאוד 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 חלש, אז אני אולי עוד יכול לשמוע כאילו, להשיג איזושהי תוצאה שהיא סבבה גם בחדר שהוא לא כזה וואו. ברגע שמתחילים להגביר, והחדר מגיב, כאילו ככל שהחדר יותר מגיב, זה כבר לא משנה איזה ציוד אתה תביא. אתה תביא ATC ב-200,000 שקל, ואתה תהיה בזה, אתה לא תעשי כלום. כאילו, אין ספק. ולעומת זאת, הימה האלה, שזה כאילו מוניטור שיטבוקס, שיושב פה בחדר, הוא נשמע מעולה. כאילו, אתה שומע, אתה מעביר את זה לאדם, אז מן הסתם יש את הגלורי של האדם, ויש את הגודל של הסאב ושל הזה, אבל מבחינת האופי סאונד, זה נשאר אותו דבר, בגלל שהחדר הוא מאוזן. התדרים מגיעים אליך בצורה שווה, כאילו בכל רמקול אחר כך, התדרים יגיעו לך בצורה שווה. אז כמובן שלציוד יש המון, המון חשיבות, אבל כן. אם אני שם את סדר עדיפויות שלי, אז הייתי אומר, קודם כל בוא נעשה חדר טוב, אחר כך באמת הייתי הולך על מוניטורים, כאילו טובים, כן. ומוניטורים שמשקפים לי את המציאות, כן. ולא שעושים לי דברים שאני לא רוצה. ואחר כך הייתי הולך לעניינים של ממירים וכרטיסי כן. קול וחיבורים אנלוגיים דיגיטליים ודברים כאלו. שוב, זה העדפה אישית שלי. אז למישהו בתחילת הדרך היית אומר ללכת אולי קודם, ולהשקיע יותר אנרגיה בחדר, גם אם הוא עושה את זה בעצמו אפילו, מאשר ללכת ולקנות מוניטורים מאוד יקרים קודם כל? בטוח. גם חבל על המוניטורים המאוד יקרים שישבו בחדר מאוד לא טוב. זה פשוט לא יביא את התוצאה הרצויה. אני לדוגמה קניתי ג'נלק, The One, הסדרה הכי מפונפנת כן. שלהם. לא הכי מפונפנת, אבל בין הטובות כן, שלו. כן. עולים איזה 28,000 שקל לזוג, וישבתי בחדר לא מטופל, כאילו חדר מטופל, אבל היה לי איזה ספוג לבס, והיה לי איזה משהו לגבוהים, והיה לי כן. איזה משהו קומבינה כזאת, כמו שכולם עושים. וזה היה השנה הכי גרועה שלי מבחינת מוזיקה. כל מה שהוצאתי בשנה הזאת היה פשוט אסון. כי התחושה שאתה מקבל דווקא מהרמקול הטוב הזה, אתה חושב שהכל נשמע מדהים, והחדר מהדהד לך, אז אתה בכלל, אתה חושב שאתה... נמצא במועדון כן. מטורף, אתה מרגיש שהכל קורה והכל זה. וזה בדיוק היה הפוך. כאילו זה עשה יותר נזק לפי דעתי מתועלת. הייתי מעדיף שבחדר הזה כבר יהיה לי מוניטור שישמע לא כל כך טוב, שלפחות אני אתאמץ כדי להגיע לסאונד טוב.
ולא שהרמקול גם ישמיע לי מלא תדרים, והכל ישמע מדהים, וקיצור, אני את הג'נלק השארתי גם בצד, כי אני אישית פחות התחברתי אליהם. כן. והחדר, כאילו, הבנתי שאני חייב, קודם כל, שהחדר באמת יהיה מטופל, ומה שעשיתי גם באותה תקופה, חזרתי לאדם A77X, שזה הגדול יותר של ה-7X, שזה מוניטור פלט אימה, הוא נשמע כמו פיטה, הוא מזכיר איזשהו קצת את הימה, רק כאילו כמה שנים קדימה, אבל זה מוניטור פלט מאוד, הוא פיטה, הסאונד שלו הוא לא כמו המוניטורים האלו שהוא תלת מימדי וזה, זה מה שרציתי, רציתי לקבל כמה שפחות דווקא מהרמקול, כאילו הלכתי ממש אחורה, ואז באמת עשינו את החדר ביחד בחיפה, והחדר הרגיש לי שהוא, אחרי שהחדר היה באמת טוב, הרגיש לי שהמוניטורים הם underrated לחדר הזה, והרגשתי את הצורך לשדרג, כי הרגשתי שממש הרמקולים נכנסים דיסטורשן בחדר, כי לא הצלחתי כאילו להגביר אותם ולפתוח אותם, כי פשוט החדר אכל אותם, כי הם פשוט היו לא מותאמים כבר לחדר מבחינת ה... שוב, זה עניין שגם כמה ווליום אתה רוצה לעשות. כן, זה כבר הספק והגודל וכל מיני. זה הספק וגודל. זה, הבנתי איתם שנה והייתי ממש מבסוט, הוצאתי תוצאות מדהימות איתם ומהחדר הזה, וגם בחיפה עבדתי לרמקולים האלו, שזה אדם S3, אני מאוד מאוד אוהב אותם. וזהו, כן, אני חושב ששוב, הסדר ההיררכי הזה של החדר ואז ציוד. ומה אתה חושב על מיקס באוזניות? דבר ראשון, אני מכיר הרבה מאוד אמנים שעושים מיקס באוזניות, שהם עושים עבודה ממש טובה. ואני חושב שדבר ראשון זה מאוד קשור באוזניות שאתה מביא, וכאילו, האוזניות שהם מביאים זה אוזניות באזור 4,500 שקל, שהם עובדים איתם, והם מצליחים להביא תוצאות ממש טובות איתם. כאילו, שאני שומע את זה גם אצלי באולפן המטופל וזה, ואני מתרשם ואני אוהב את מה שאני שומע, ואין לי את ההערות כאילו הזה. אישית, אני קניתי אוזניות סנאיזר HD660, שגם נחשבות אוזניות מיקס טובות, אזור 2,200 שקל, 2,400, משהו כזה, ולא הגעתי איתם לתוצאות טובות. כאילו זה נחמד, זה רפרנס, אתה שומע איתם דברים שאתה לא שומע עם הרמקולים, כאילו אתה שומע פתאום כל מיני קרחצים ודיסטורשנים קטנים, וכל מיני דברים שעם הרמקול קצת קשה לשים לב אליהם, אבל לעשות מיקס באוזניות, לי אישית, אני לא הצלחתי להגיע לרמה הזאת, אבל אני כן יכול להגיד שיש הרבה מאוד אנשים שעושים את זה, ועושים את זה טוב, ועושים את זה טוב זה דגש, כי זה לא כזה מובן מאליו, אבל הם ממש מצליחים להביא את זה. אני חושב שעדיף לעשות, ללמוד לעבוד באוזניות טובות, נגיד להשקיע באוזניות ממש טובות, מאשר לעבוד בחדר לא מטופל עם רמקולים טובים. כן, זה סוג של פתרון ביניים. זה פתרון ביניים שהוא עדיף. כאילו, אם אין לך אופציה לעשות חדר, ואין לך חדר, ואתה זז ואתה זה, אז תביא אוזניות, אבל כבר תשקיע באוזניות, תשקיע, תשקיע באוזניות ממש טובות, שיביאו לך את, את התוצאות הרצויות, ולא משהו ביניים. אני מרגיש שמה שהבאתי הוא משהו ביניים. עדיין שהוא עולה לא מעט כסף, זה לא ה-high-end, וזה לא מה ש... שאנשים שאני מכיר באמת עובדים איתו. אתה אומר שפה צריך ללכת all the way כדי באמת ל... אני חושב שכן, ואני חושב שאם משווים את זה למחירים של מוניטורים לדוגמה, אז 4,500 שקל זה בערך המוניטור המקצועי הכי זול שאתה תמצא, שזה נגיד האדם A7X, עולה באזור ה-5, שזה מוניטור שהוא מאוד מאוד בסיסי, אבל הוא עדיין נחשב כאילו מוניטור מקצועי שאפשר לעבוד איתו ולהגיע את הצעות. אז אני חושב שאם מדובר על האוזניות הכי טובות והרמקולים הכי פחות טובים בזה, אז זה משהו ששווה להשקיע אותו, אם כבר. כאילו, זה לא המון כסף ביחס לעולם הזה של הסאונד. זה הרבה כסף נקודה, אין ספק. אבל זה, אם מסתכלים על זה בתמונה כוללת, 4,500 שקל או משהו בסגנון, אם זה פותר לך את האישו לתקופה מסוימת, זה שווה. ומה אתה אומר על... אנחנו, היה לנו הרבה מאוד, לך גם יש לא מעט ניסיון עם זה בבדיקות שעשית, ודיברנו על זה די הרבה, כל נושא ה-DSP, על רום קורקשן, על תוכנות, על מוצרים
מוצרים פיזיים, על, על תוכנות, על כל מיני דברים כאלו. אז אני, דבר שאנחנו... סוג של פתרון, הרבה אנשים תמיד אומרים, אוקיי, אני, למה לי להשקיע כל כך הרבה כסף באקוסטיקה? אני פשוט אקנה סונר וורקס או משהו כזה, וסדר את זה. אז כן, אז אנחנו דבר שאנחנו מדברים על הדברים שהם בלואו קוסט, כי אנחנו לא מדברים על הטרינום והדברים היקרים יותר. הסונר וורק סאונד איי-די זה הדבר הכי מחריד שיצא לי לעבוד איתו. אני ניסיתי כמה וכמה פעמים לתת לזה צ'אנס. זה פשוט עושה פאזות ועושה דברים מזעזעים ברמקול, שפשוט נשמעים לך טוב באותו רגע, והרמקולים נשמעים יותר טוב. אם תעשה A ו-B זה ישמע יותר טוב, אבל אתה מוציא את זה החוצה, זה לא נשמע טוב. אני מדבר החוצה, אני מדבר על לצאת... לא לאוטו, אלא לצאת למועדונים, למערכות סאונד גדולות, להופעות במקומות גדולים. זה באמת חוויה שאני באמת לא ממליץ לאף אחד לעבור אותה, באמת לוותר על זה, כאילו מראש. בטוח, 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 לא לקחת חדר לא מטופל, ולשים שם סאונד איי-די, ולעשות את הטיק, טיק, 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 ואז לחשוב שהכל יהיה פתור ועכשיו יהיה בסדר. לא, זה הכי גרוע. אם כבר לעשות את זה, אז זה כבר שיש לך חדר מטופל, ואתה רק עושה את הפיינל טאץ' כאילו של הקטנות, אם כבר, סבבה. אבל אם זה הולך ועושה תיקונים מסיביים וגדולים, זה הדרך לגיהנום. כאילו, משהו, מה שהוא חושב ומה שהוא דוגם לך, זה נכון לאותו רגע, אולי, או לאותו סיטואציה שהוא מודד. אתה תעשה עוד מדידה, זה יהיה משהו שונה. והוא בסופו של דבר מייצר פאזות ברמקולים. ולקחת ולייצר פאזות ברמקולים, זה פשוט הורס לך את הסאונד, הורס לך את החוויה. שוב, יכול להיות שאחר כך יבואו אנשים ויגידו, לי זה היה מדהים, וזה סבבה, כל אחד ומשהו זה. כן. אני, כמובן שאני רק אומר את דעתי האישית. כן, הניסיון שלך. את הניסיון שלי. הניסיון הנוסף שהיה לי עכשיו ממש לאחרונה, זה היה עם המיני DSP. כן. ניסיון קטן, הוא עדיין לא הלך all the way, אבל רק חיברתי את המיני DSP, שזה בעצם יחידה חיצונית, שזה כמו הסונר וורקס, רק שזה יושב ביחידה חיצונית, וזה לא עובד עם תוכנה שכאילו מתקנת המחשב. אז רק שחיברתי אותו ועשיתי A ו-B, הייתי ממש פה באולפן הזה שרציתי לחבר, עשיתי A ו-B, ממש רציתי שיהיה לי את האופציה לעשות A ו-B ולשמוע כאילו אחד ככה, אחד ככה, בקליק, על אותו ווליום עשיתי כאילו מדידה, ואיך שאני החלפתי, אני הרגשתי שיש, דבר ראשון שיש שינוי, אם יש שינוי בבייפס שהמוצר הוא לא עובד, מבחינתי זה כבר לא בסדר. אני לא רוצה ששום מוצר בבייפס יעשה לי איזשהו פעולה ואלטרנציה לסאונד. ומעבר לזה, זה באמת היה נשמע כאילו הוא מועך לי את הדינמיקה של, של הסאונד. בעצם כל הפאנצ'ים וכל כל הדברים התחילו להיות יותר סמושים כאילו באיזשהו מקום. כן. ואז שלחתי לחברה הודעה של כאילו, כן, אני ככה וככה, קצת מוכזה מהמוצר וכן הלאה. אמרו לי, נכון, תשמע, זה המוצר הזול שלנו, יש לנו מוצרים הרבה יותר יקרים, הממירים שלו לא כל כך טובים, הממירים שלהם הרבה יותר טובים. אז... אני עכשיו לא רוצה ללכת ולשלם 800 דולר בשביל לנסות עוד מוצר שלהם, אבל זו אופציה, אני לא יודע איך המוצרים היותר יקרים שהם נשמעים. עוד משהו שחוויתי זה הג'נלק, יש להם את הרום קורקשן שלהם. היום להרבה מוניטורים יש רום קורקשן. וגם שם החוויה היא לא טובה, כנ"ל התקופה הזאת עם הג'נלק הזה, שבאולפן הלא מטופל, מאוד הסתמכתי על זה, כאילו אמרתי, זה מדהים, אני יושב פה באולפן הלא מטופל וטטטה, אבל אני אתן את הפיינל טאצ' עם הג'נלג, יש לי כבר תוכנה, שיוסיפו לי עליה עוד איזה 4,000 שקל בתוך הרמקול, בשביל שזה. מאוד הסתמכתי על זה, ובדיוק אותה חוויה של לצאת אחר כך ולשמוע את הדברים בצורה... כלומר, בפועל זה נשמע אצלך יותר טוב. הרבה יותר טוב. אבל אז אתה שומע את זה כרפרנס במקום אחר, וזה פתאום... זה אסון. כן. ולא מדבר על אוטו, או לשמוע את זה ב-JBL, או זה, אני מדבר על לשמוע את זה ב-PA, במקומות גדולים, במקומות, בפסטיבלים, אפילו לא במועדונים, כי רוב המועדונים גם, הרמה שם של הסאונד היא לא גבוהה. מדבר על דברים שבאמת הרמה שלהם היא מאוד גבוהה, זה מאוד מאוד ניכר. זה מאוד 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 ניכר.
וזה התחיל לי את החרדת סאונד הזאת, התקופה הזאת עם הזה, זה מה שגרם לי לחשוב שאולי אני, יש לי בעיה, אולי אני לא מבין, אולי אני לא יודע, כאילו זה. ועוד משהו שהוא סעיף מאוד מאוד חשוב, שלמדתי בזכותך, זה בעצם הנושא של הסימטריה, של הדברים. כאילו של החדר. של החדר, של הרמקולים. כן. כאילו, הרמקולים צריכים להיות סימטריים אחד לשני. הם צריכים, הם שני יחידות שמייצרות תמונה אחת בסוף. כן. אז הזווית שלהם, והמיקום שלהם בחדר, והמיקום שלהם מהקיר האחורי ומהקיר הזה, זה צריך להיות שווה אחד לשני. זה בדיוק מה שמייצר לנו את המרכז פנטום, ואת כל הסטריאו אימג'ינג, ואת כל ה... את כל מה שאתה רוצה לשמוע למעשה. כן. ואני חושב ששם, רק זה, רק הדבר הקטן הזה, זה כבר שיפר לי את כל החדרים, בכל השטוביות, כי הייתי שם באיזשהו כאילו זרימה, אתה שם פה קצת את הרמקול וטיפה פה וטיפה פה, ולא היה איזה מדידה ומחשבה של איפה ה-listening position, איפה המיקום של הרמקול, איפה של הדברים האלה. ולדוגמה, בחדר השני בחיפה, שהבאתי לשם את ה-GNLX 80-40, גם עם הרום קורקשן שלהם, ששפתי גם איזה 3,000 שקל שיהיה את המערכת הזאת, ניסיתי, שמתי את זה, שמתי את הרום קורקשן, הכל עוד פעם היה נשמע לי פאזות, היה נשמע לי לא טוב, הדברים לא החזיקו לי כמו שצריך, ואז דיברתי איתך ואמרתי לך, נועם, כאילו בוא תיתן לי כמה נקודות listening position, ואיך למקם את הרמקולים טוב בחלל, כי אני מרגיש שאני נאבד פה בחדר השני, ובחדר שאני לא דיברתי איתך, לא עשיתי את החדר איתך, עשיתי פשוט משהו שזרמתי לפי מה שלמדנו ומה שידעתי כבר. ואז אתה פשוט אמרתי, ישבת, חישבת כמה דברים, אמרת, אוקיי, תנסה פה, תנסה פה, תנסה פה, תשים את הרמקולים כאן, תשים את הרמקולים כאן, ותראה מה קורה. אני רק הנחתי את זה, אפילו זה היה המקום הראשון שאמרת לי, זה היה קסם. כאילו כל הבעיות, לא כל הבעיות, אבל המון מהבעיות נפטרו בצורה מאוד מרשימה, הייתי בוואו, כאילו, איזה מזל, כאילו, שיש את העניין הזה של הסימטריה ושל הכיוונים. זה בדיוק אולי הנקודה שבה אנשים מתחילים להבין, שאולי הדבר הכי חשוב בכל אולפן, זה המיקום של המוניטורים והמיקום שלך. כן. והיחסים ביניהם. אם זה לא פרפקט, לא משנה מה תעשה מפה והלאה. אתה יכול לשים ים של אקוסטיקה, זה לא יהיה מספיק, זה לא יעשה את ה... זה פשוט לא... יהיו בעיות שפשוט לא נצליח לפתור. כן. זה... היום אני בדיוק יצאתי מבחור נחמד שהגעתי אליו כדי לפתור כל מיני בעיות בחדר שלו, שהוא בנה גם בעצמו אקוסטיקה, והוא רצה עוד דברים חדשים, וזה לא עובד לו, ואחרי כמה הזזות ומיקומים של מוניטורים, פשוט אני מראה לו... קודם כל אפשר לעשות זה גם עם האוזניים, דרך אגב. זה לא משהו שחייבים לעשות עם מדידת אימפולס, עם מיקרופון. כלומר, אם יש לך שמיעה טובה ואתה רגיש מאוד לתדרים, לחלוטין אפשר לעבוד עם האוזניים. אפשר. אני חושב קשה יותר. גם אם מת, כאילו מטר, אתה יודע, לשבת ולחשב שנייה איפה זה יושב, כמה זה יושב מיקרופון. זה ברמה של מדידות, אתה חייב. אני עובד גם עם מד לייזר דיגיטלי וגם עם מטר, ואני ממש מודד מרחקים עד שזה מגיע לבדיוק אותו דבר, הסימטריה המושלמת, בין left ו-right, והמיקומים, וכן, זה לוקח זמן, אתה יודע כמה זמן זה לוקח. זה לוקח מלא זמן, אבל זה הכי חשוב. זה מה שמביא בסופו של דבר את התוצאה, וזה אולי גם השינוי ממה שעשינו בחיפה לפה. כן. פה אנחנו עשינו את הכל אחרת קצת. נכון. מאז אני קצת הבנתי עוד כמה דברים, על סדר פעולות ועל ממה נכון יותר להתחיל, מה ששמה עשינו את זה קצת אחרת. אז בעצם פה מה שעשינו שונה זה שדבר ראשון שהחדר היה ערום אחרי שבנינו את הקירות, ששוב פעם בנינו אותם מראש, מבודדים הרבה יותר והרבה יותר טובים, חדר היה ערום לגמרי, לא היה פה כלום, והבאתי את המוניטורים ואת הסאב, והתחלנו למדוד את החדר שהוא בצורה הכי גרועה שלו במרכאות, הטבעית שלו. למה? כי אתה אמרת לי ש... רק מעצם המיקום של המוניטורים, אנחנו כבר נוכל לפתור הרבה מאוד מהבעיות. כן. ובאמת, ביליתי פה איזה יום שלם, שהכל, אין מזגן, אין כלום, הכל קשה, ורק מוניטורים ואני. אולי אפילו יותר מיום, עשית את זה... אפילו זה היה כמה פעמים, זה נכון. זה היה כמה פעמים. כי זה היה יום, ואז אני שלחתי לך, ואז אתה מסתכל, ואז אוקיי, בוא ננסה עוד משהו, אז עוד משהו. כן. ואני באתי עוד פעם, ובאתי עוד פעם. וכל הזמן הזה גם
אני יודע גם מה הלך אצל אנשים, זה זמן יקר. כן. לי עוד מקום שאני משלם עליו שכירות, ואני משלם עליו וזה, זה זמן יקר, עבר שבוע אולי, עד שהגענו לנקודה שאמרנו, עכשיו בכלל מתחילים לתכנן. כן. כי זה לפני התכנון. כן. כי בעצם המיקום של המוניטורים, איפה שהם יושבים כרגע, זה היה המקום שזה היה לא נשמע, אלא מדידתית. הכי מאוזן. הכי מאוזן מבחינת המדידה, ואפילו זה היה מאוד משמעותי. הצלחנו להוריד שם איזה... הרבה. המון, המון זמן הדמות. הצלחנו לסדר דיפים, זה עוד אולי נקודה מאוד חשובה, כל הנושא של הפרעות ודיפים, זה לא תמיד, ביטולים, כי ביטול זה כשיש לי ממש ביטול מוחלט. זה הרבה פעמים ברמה של הפרעה, או שהיא יכולה להיות גדולה יותר, גדולה פחות, ולפעמים זה ממש ביטול. זה עוד נקודה גם לגבי DSP למעשה, שאתה לא יכול לסדר ביטול על ידי הגברה של תדר. כן, הוא, הוא לא קיים פיזיקלית פה כרגע, זה לא משנה שתגביר אותו, כל מה שאתה עושה זה תשרוף את האלמנט שלך, כן. תמשיך להגביר אותו עוד ועוד ועוד ועוד. זה נקודה אחת, והנקודה הזאת של היחסיות בין המיקום של המוניטורים לבין הנקודה שבה אתה יושב, אם אתה תזוז ימינה ושמאלה, כל היחסיות הזאת תשתנה. כי כל הבעיה נוצרת כשיש לנו שני רמקולים. אם היה לנו רמקול אחד, הבעיה הזאת לא הייתה קורית. לגמרי, זה היה כל העניין. זו התופעה הפיזיקלית למעשה שמתרחשת. ולכן הנושא של המיקום שלהם והמיקום שלך הוא כל כך קריטי וכל כך חשוב, שעשינו פה באמת עבודה רצינית מאוד. מאוד. ואז הגעתי למסקנה, מה שמלכתחילה כבר חשבתי, אחרי לא מעט חדרים שעשיתי, שלא באמת היה את האפשרות לעשות את זה, שהרמקולים האלו הולכים להיות מושקעים בתוך המלכודות, כי זה האופציה היחידה שבה אנחנו לא מתפשרים על כלום. וגם אני חייב להגיד שלהשקיע את הרמקולים בתוך המלכודות, דבר ראשון זה ממש יפה, אתם לא יכולים להגיד שלא. דבר שני זה חוסך במקום. המקום הזה שהרמקולים נמצאים, כאילו מה שקורה למטה ולמעלה, זה מקום שהוא לא מנוצל מבחינת טיפולית, כאילו בעצם. אם הייתי שם את הרמקול, ואז אחר כך הייתי שם את זה, בעצם היה לי מלא שטח מת, שאתה לא יכול לעמוד שם, אתה לא יכול לשים שם שום דבר. נכון. אז זה רק מביא יתרונות, במיוחד בחדרים קטנים, הייתי ממליץ להשקיע את הרמקול בתוך המרכודת. זה, נגיד בחדר השני. זה לא תמיד אפשרי לצערנו, אבל כל, זה גם תלוי אם באמת אתה בונה את זה, כאילו. כן, כשאפשר, זה הרבה פעמים יכול לפתור הרבה מאוד בעיות. וכמובן צריך לבדוק את זה קודם, לראות שזה באמת נכון. כן. יכול להיות שאם אתה מרחיק כן, את זה לא תמיד, כמה סנטימטרים, לא אז נכון, יותר לא, טוב. לא תמיד זה באמת נחוץ. אבל אני חושב שפה זה עשה הבדל משמעותי, מעבר לעובדה שכל הרעיון של להשקיע מלכודת בתוך... באופן עקרוני עושים את זה בתוך קיר, במיין, כדי את הסביר, לא את ה-SBIR. נכון, את ה-Speaker Boundary Interference, כל הנושא הזה של ההפרעות והפייזינג שנוצר והביטולים, הדרך לפתור את זה באמת להשקיע את המוניטורים בקיר, זה פותר לנו את הנושא של הקיר הקדמי, זה לא פותר לנו את הקירות הצדדיים, תקרה ורצפה, אבל צרה אחת פחות. בדיוק. וגם זה צרה שהיא חשובה, כי... זה הסיבה שעושים את זה בכל האולפנים המסחריים, רק ששם זה מיין שהם הרבה יותר גדולים בדרך כלל, אבל אני מאוד מאוד שמח שבאמת הצלחנו לעשות את זה פה, וזה בעיניי שינה משמעותית את הכל. אני חושב ששוב, דבר שני זה חסך לי מקום, דבר שני זה ממקם את הרמקול בדיוק במקום שלו, וזהו, הוא לא צריך לזוז. אחר כך אנשים לא יכולים לבוא ולהזיז ולשנות, והזזות הקטנות האלו זה הורס את כל הסאונד, אחר כך מישהו בא מזיז את הרמקול, מישהו... יש לזה רק יתרונות מבחינתי, כן. אני יכול להגיד שיש לזה רק יתרונות. זה, כן. זה באמת אחד כן. השינויים הטובים. גם היתרון המאוד גדול של הדבר הזה, שאנחנו לא התפשרנו על האקוסטיקה. לא התפשרנו בחדר הזה על כלום. כן. זה עוד פעם בעיה. ברגע שאתה צריך... קרה לי כבר כמה פעמים שמיקמתי מוניטורים בחדר, עשיתי טסטים, ואז אתה מגיע לתכנן את האקוסטיקה, ואתה רואה שהמלכודת צריכה לעמוד איפה שהמוניטור נמצא. כן. ואז אתה בבעיה. נכון. או שאתה מתפשר על האקוסטיקה, או שאתה מתפשר על האיזון של התדרים ומזיז את המוניטור. שדרך אגב, בחיפה, היום אנחנו גם הבנו את זה, שהיה עדיף לי להשקיע את הרמקולים, כן. אני גם אעשה את זה, כי זה הולך לקרות, אני הולך לשנות את זה. כן. כי במיוחד בחדר קטן, בעצם מה שקורה כרגע, ה-listening position שלי הוא
הוא כאילו על הגבול, אני צריך להיות מאוד מאוד קרוב לרמקולים, כדי כן. להיות ב-listening position הנכון. כן. וברמקולים כאלה, זה כבר נהיה קצת בעיה, כי זה midfield, זה לא ממש near-field. כן. אז זה איזושהי התפשרות, אבל שוב, מבחינתי שיש את הפתרון כבר, אז אני כאילו אומר, טוב, זה רק עניין של זמן, עד שאני אעשה את זה. כן. זה לא יותר יקר, זה לא כלום, להפך. זה חוסך אפילו סטנד, כאילו כן, זה חוסך כסף. ברגע שאתה בונה בעצמך, זה כבר לא באמת משנה. כן. אין לזה... העלויות פה הן נהיות כן, מינוריות. אין פה עלויות, אתה ממילא בונה את המלכודת, אתה ממילא עושה את ושוב, כל הנושא הזה. ושוב, אני אדגיש את הנושא שאני בונה בעצמי, אבל הניסיון שלי בבניית אקוסטיקה היה אפס, פשוט יש לי ידיים שאני יכול לבנות סוכה. כן. אז כאילו, אם אני יכול לבנות סוכה, אולי אני גם יכול לבנות טולפן בהדרכה הנכונה. כן. אני מאמין שכל אחד שקצת, במיוחד אם זה חדרים שהם לא גדולים במיוחד, אל תעססו מזה, זה עניין של שנייה להחליט שזה מה שעושים, לוקחים מסור מאבא, לוקחים זה מהחבר, ועושים את זה, וזה חוסך עשרות אלפי שקלים, כאילו... זה בטוח. ואז לא מתפשרים על שום דבר, כאילו, שזה מאוד מאוד חשוב. כן. אז אנחנו מגיעים לחדר הזה באמת, שפה באמת קרו, אני חושב שזה אולי חדר שעשינו בו דברים שונים מדברים אחרים, ומחשבה שונה על כל מיני דברים. פה באמת הוא גם חדר די גדול, כן. יחסית לחדרים אחרים שהיו לנו. והטיפול פה, לא מרגישים את זה כשאנחנו יושבים, אבל הטיפול פה הוא די מסיבי. כן. בקיר הקדמי, האחורי וגם בכל האזור פה. שזה תמיד עניין שאנשים באים לחדר, תמיד בא לי להגיד להם כן, אבל אתם לא יודעים כמה עומק יש שם, כמה עומק כן. יש שם. כי גם כשמרגישים שהחדר גדול, אני אומר להם, אתם לא יודעים כמה הוא היה גדול בכלל. כן, הוא היה עוד הרבה יותר עוד גדול. עוד הרבה יותר גדול, כי תמיד אני רוצה שיבינו בכלל שהקיר האחורי יש שם 60 סנטימטר של מלכודת, ובפינות זה אפילו מגיע ל-90, כאילו כן. עד הפינה. נכון. ובקיר הקדמי גם, יש לנו איזה כמעט 40 סנטימטר של הקיר הקדמי. כן. וזה... ויותר אפילו בפינות. ובפינות, פה. וגם זה המון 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 שטח. כן, כן, כן. שהוא הולך על טיפול, ובסוף הכל נראה טייט ויפה, וזה משהו שאני מאוד אוהב בבנייה הזאת, שכאילו כן. על הקיר, שבסוף הכל מתאזן, וכאילו אנחנו מקבלים את התמונה הזאת. פה באמת הלכנו על דברים אחרים, גם ברמה של התקרה, אנחנו על מלכודות הרבה יותר רבות. נכון. שדרך אגב, זה נושא מאוד חשוב, שלפי דעתי שווה לדבר עליו, שמלכודות תקרה זה בעצם ניצול של שטח שהוא מת, לטובת אקוסטיקה שאפשר לעשות אותה מסיבית. לדוגמה פה, שעשינו מלכודות של 30 סנטימטר, אם התקרה הייתה יותר גדולה, גם היינו יכולים לעשות 40 ואפילו 50. כן. ובעצם... זה אף אחד לא נמצא שם, כאילו אני עוד בן אדם גבוה, וזה לא מפריע לי, אז זה שטח מת ש... מעבר לעובדה שאני תמיד, דעתי האישית זה שהתקרה אולי זה המלכודת הכי חשובה בכל החדר. למעשה אנשים לא מבינים את זה, אבל היא יושבת, אם אתה באמת בונה מלכודות לאורך כל התקרה, והן יורדות נמוך, אתה פותר את רוב הבעיות של החדר רק על ידי התקרה. כן. כלומר... זה לא אומר שלא צריך לטפל בקירות האחרים כמובן, אבל אפילו אם תיקח חדר עם קירות ערומים, אבל תבנה לו מלכודות שיורדות נמוך בתקרה, מלכודות בס די רציניות, החדר יהיה די מאוזן. כן. זה משהו שהוא די חשוב, שבכל חדר שאני מגיע אנשים בונים בדרך כלל פאנלים לקירות, אבל התקרה אין בה כלום. כן. כלומר, זה... או שיש איזה ספוג ביצים כזה קטן. כן, היום, בפעמים האחרונות, אנשים פשוט לא... זה דבר סופר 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 חשוב, שאולי אני יכול... כל מי שרוצה לבנות בעצמו דברים, תחשבו על הכל. זה לא, זה לא, זה לא אף פעם, זה לא רק דבר אחד, זה מכלול של דברים שמביא אותנו למקום הזה. כן. מה גם שגם פה הלכנו באמת על דיפיוזרים שאף פעם לא עשינו. נכון. על האינברס QRD, שנוכל... להראות אותם עוד מעט, שזה דווקא, הם לא מסובכים לבנייה. זה לא קל, זה עדיין לקח זמן, כי בעצם יש פה חיתוך מדויק, כן. של, אני עשיתי את זה בצורה, שבעצם חתכתי
קרשים קטנים שהדבקתי אותם על איזשהו קרש, אחר כך אנחנו נראה את זה, אולי נצליח להבין בדיוק מה קורה, אבל בעצם זה לא קל, אבל זה גם לא הכי קשה, כאילו, אני מאמין שה-QRD הרגיל הוא הרבה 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 יותר מסובך, במיוחד בגודל כזה שזה ענק. כן, הוא יהיה איזה לבנות מחיצות ותאים ועניינים, וכבר מצריך CNC או חיתוך עם מסור שולחני ועניינים, וזה כבר די בלגן. זה היה פה עניין של גג יום עבודה, כולל לימידה תוך כדי של איפה אתה טועה ואיפה אתה זה. מה גם שזה מאפשרנו לשלב בליעה לנמוכים. כן, שזה לא מפריע. שזה היתרון המאוד גדול של המחשבה מאחורי זה, שאנחנו למעשה, הם גם פה נמצאים בזווית ל-listening position, איפה שאתה יושב, במטרה באמת לפתור את כל הנושאים של התחום טיפול שלהם, לאפשר עדיין בליעה לכל התחום הנמוך, של ה-40 וה-30 הרץ שלנו, וכמובן כל מה שגם מעל, ועדיין לשפר לנו את החוויה של ההזנה ולחדד את הדברים ולהפוך אותם ליותר ברורים. אז בעצם יש לנו את ה-invert QRD שם, ויש לנו פה בפרונט את כל הפלטות פיזור, שזה לא רק לא יופי, זה מאוד מאוד יפה, אבל זה בעצם... כן, כל הסלוטים שלנו פה מקדימה ובצדדים פה. שהמטרה שלהם בעצם זה בגלל הטיפול המאוד מאוד מסיבי. נכון. שבעצם התדרים הגבוהים הם הראשונים להיבלע בכל טיפול, אנחנו חייבים להחזיר כדי לאזן, זה לא, אין עניין של רק לבלוע, בדיוק. אנחנו חייבים להחזיר, כי המטרה היא בסוף ליצור תמונה מאוזנת. והתדרים הנמוכים מאוד קשה, יותר קשה לטפל בהם, אז אנחנו צריכים המון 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 חומר. מה שקורה זה אנחנו יכולים לשים כל כך הרבה חומר, שאנחנו פשוט נבלע את כל התדרים הגבוהים, ונגיע למצב די דומה למה שהיינו קודם, אם לא נחזיר אותם. שזה גם משהו מאוד מאוד חשוב. אז פה באמת נושא די חשוב. אפילו במלכודות מאוד רדודות, אפילו בספוגים של 5 סנטימטר, או במלכודות מאוד זה, למעשה... חומר שבעובי 5 סנטימטר כבר יורד לנו עד 300 הרץ עם בליעה די טובה. יש אפילו חומרים שיורדים יותר נמוך קצת. אז כבר שמה אין לנו כבר, אם אנחנו ממלאים חדר שלם בדבר כזה, אין לנו גבוהים בחדר. כן. ואז כל הנושא של האיזון, איזון של גרף, זה לא רק לפתור דיפים ופיקים, אלא זה שלייצר זמן דעיכה אחיד בכל הספקטרום, מ-20 הרץ עד 20,000. כלומר, שלא יהיה לי פה פתאום 150 מילי סקנדס בגבוהים, שאין לי בכלל, כאילו, הסאונד פלט, ופתאום בגבוהים אני, או בנמוכים אני ב-300-400 מילי סקנדס, או אפילו אם אני מגיע ליעד, לקריטריון של כל חדר, מה שצריך, ואז הרעיון זה לייצר באמת משהו שהוא כן מאוזן, וזה בדיוק העניין, אז המרווחים בין הסלוטים, הכמות שלהם, אובי, כל היחסים ביניהם, אלו למעשה... מה שקובעים לי מה מוחזר ומה נבלע. והכל זה בסופו של דבר דברים שניתנים לחישוב. נכון. וזה אחד הדברים שלי היה הכי חשוב. כן. בהתחלה לא שמחתי עליך. כי אני אמרתי, אתה יושב בבית, אתה בכלל לא נפגשנו בכל החצי שנה הראשונה בחיפה. כן. זה עוד משהו שאנשים אוכלים עליו כף עוד רציניות. כן, תבוא לשמוע, אני לא צריך לשמוע, אז תן לי את המדידות כאילו. אז יש פה, אז כמובן שיש פה את השלבים, ברגע שעושים, אם אני בא ומבצע מדידות, אז ברור שאני צריך להגיע, אבל תמיד קיימת האופציה שאתה תבצע את המדידות, כן. אני אומר לך מה לעשות, אתה מבצע, שולח לי אותם, בסופו של דבר... זה עניין של כסף גם. נכון, אני מנסה לחסוך כסף ללקוחות, אני אומר, זה לא משנה מי לוחץ על הכפתור. כן. זה משנה מי מסתכל על המדידות. לגמרי. זה בסופו של דבר, זה לא משנה אם אני עושה את זה ואז מסתכל, או אתה עושה את זה ואז אני מסתכל. אין לזה שום רלוונטיות. וחשוב באמת להבין, אני לא האמנתי לזה, אבל מדובר פה בפיזיקה. וזה ברגע שהבנתי שזה פיזיקה, גלי קול. אני חושב שאתה תמיד, זה לא משהו שאתה לא יודע. אני לא יודע. אולי לא הבנת... עד לאיזה רזולוציות זה מגיע. לא האמנתי שנגיד החדר הזה אמרת לי, בוא נבנה אותו בממדים האלו, והמוד של החדר הולך להיות 29 הרץ. ולא כאילו אתה אומר לי, זה יהיה באזור הזה. אמרת 29 הרץ, ואז אנחנו מודדים, והמוד של החדר הוא 29 הרץ, כי זה פיזיקה. נכון. כאילו, פה זה לגמרי התנהגות של גלים, ויש דברים, אקוסטיקה זה מדע, זה מדע, הוא לא מדע מדויק כמו מתמטיקה או פיזיקה,
אבל הוא כן מדויק בחלקו. זה מדע, זה מדע שמשלב פיזיקה ופסיכואקוסטיקה, זה עוד נושא מאוד חשוב. זה עוד סיבה ללמה אנחנו רוצים את כל הדברים האלו למעשה, כדי לייצר לנו סביבה שהוויזואל תואם לשמע. אם אתה, התפיסה שלך של השמע, שאתה יושב במרחק מסוים ממשהו, לא תואמת למרחק שאתה רואה, המוח שלנו מתקשה לאבד את זה. לגמרי. ואז אתה נכנס, אתה נכנס לבלבלות עם עצמך. לכל אחד, זה לא בן אדם ספציפי, כמובן. אז הפסיכואקוסטיקה זה משהו שהוא מאוד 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 חשוב בכל הנושא הזה. מלבד זה, כמובן, שיש לנו את כל ה... יש פה דברים שהם לחלוטין מוחלטים וניתנים לחיזוי. בחדרים קטנים יש לנו בעיות אחרות שהן מאוד שונות מחדרים גדולים. לא ניתן לחשב בצורה מדויקת את הכל מראש, או כמה באמת בליעה אנחנו צריכים, או כמה באמת דבר כזה אנחנו צריכים, מהסיבה שפשוט זה חלל שהוא מתנהג באופן שונה. זה נקרא הסאונד פילד, איך שהכל קורה פה, זה נקרא דיפיוז סאונד פילד, ובחדרים קטנים אין לנו דיפיוז סאונד פילד, זה אומר שההחזרים שמגיעים ממקור הקול ומתפזרים בחדר, לא מגיעים אל כולנו באופן שווה, למיקרופון או לאוזניים שלך, זה לא משנה. ובאולמות גדולים זה כן קורה. ושם הכל באמת ניתן לחישוב מדויק, בחדרים קטנים זה בדיוק הקושי המאוד מאוד גדול בחדרים. שחדרים קטנים זה לאו דווקא, מה שאנחנו קוראים לו חדר קטן, זה חדר קטן אקוסטית, כלומר הוא צריך להיות יותר קטן ממשהו כמו אזור ה-80-90 מטר מרובע, או מתייחסים לזה בדרך כלל בנפח ולא במטר מרובע, אבל זה עוד נקודה שכרגע לא ניכנס אליה. זה עצום, חדר קטן, גם פה זה חדר קטן. זה חדר קטן אקוסטית, כן. למרות שהחדר הזה הוא די גדול. הוא גדול, אבל מדובר לא אולם. ופה גם מגיע ניסיון והבנה והיכולת לפענח מה אתה רואה ולהבין האם הדיפ הזה הוא נוצר מזה או מזה או מזה או מה זה ההגבר הזה, האם זה גל עומד, האם זה משהו אחר, האם זה יכול להיות המון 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 דברים. אני מהניסיון שלי איתך, אני הבנתי ששוב, אני שמח שאתה יושב ואתה לומד את הדברים האלה ואני יכול לעשות את הדברים שאני עושה, כי זה המון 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 דברים. וזה המון משתנים שמשפיעים על משתנים אחרים. וכל פעם שחשבתי, אני כבר יודע ואני כבר אעשה ואני ככה, זה בקפייר כאילו אליי. בסוף אני נדפקתי מזה, וחבל. כי זה עניין של לשאול את השאלה, זה עניין של לקחת את הייעוץ הזה. אני דעתי ש... ואני לא אומר את זה מכיוון שאני זה שנותן את השירות, אלא... כל אקוסטיקאי. זו דעתי בכל נושא האמת היא, שבמשהו שאתה... לא באמת מבין, ולא זה, קבל עזרה מקצועית, או לחלופין, אם אתה באמת רוצה, שב, תלמד, תעשה עבודת מחקר רצינית, עד שאתה באמת מרגיש שאתה מסוגל להגיע לתשובות. כן. זה כמו לפתוח מכסה של מנוע של אוטו, אני עושה את זה, אני מסתכל על המנוע, והוא מסתכל עליי, ובזה זה נגמר. לא מבין בזה כלום. אני אישית לא יחשוב אפילו לנסות לפתור בעיה כזאת, אני ישר אשים את האוטו במוסך. אבל יש אנשים שהם מאוד אינטו לחקור ולבדוק, והם בסופו של דבר יגיעו לזה. ברור, כמו שאתה הגעת, כמו שכל בן אדם יש לו את היכולת. אבל זה מצריך באמת הרבה רצון להתעמק ולחקור ולעשות פה עבודה מאוד רצינית ומהותית, שלרובנו פשוט אין את הזמן לעשות אותה. גם האנשים שרוצים את האולפן, הם רוצים לעשות מוזיקה. כן. הם לא עכשיו רוצים לבנות מיליון אולפנים, כאילו לאו דווקא. כן. ואני חושב שייעוץ, כאילו, עזבו אם עכשיו לקחת את המוצר, אם לעשות את זה ייעוץ, או שעת ייעוץ, או ליווי בתהליך, זה חוסך ערימות של כסף, וזה יביא תוצאות שהן כל כך הרבה יותר טובות, ובאמת שכאילו... קשה, זה נשמע לכם כאילו, כן, אבל אני יכול עם הכסף הזה אולי לקנות את המלכודת, ואני יכול לקנות את הספוג, וזה לא, עדיף לעשות את הדברים כמו שצריך, מאשר לעשות אותם בצורה לא נכונה. שם הולך הכסף. איפה שאתם טועים, ואיפה שאתם בזבזים את הכסף, סתם. וזה נושא מאוד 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 חשוב, שאישית אני מרגיש שחסכתי ערימות של כסף, ועבדתי איתך המון. כאילו, אז... רק טוב יצא, רק טוב ורק באמת חסכתי בסוף. אולי לפני שאנחנו מסכמים את הכל, אולי דבר אחרון שגם הרבה הם לא כל כך מדסקסים עליו, זה הנושא של
עמדת עבודה עצמה, שכל הנושא של השולחן שאנחנו עובדים עליו, שבחדר מיקס או חדר מאסטרינג או קונטרול, הוא דבר מאוד מאוד משמעותי, כי הוא מייצר לנו החזרים, ולמעשה יכול לייצר לנו גם הגבר, והוא גם יכול לייצר לנו הפרעות או ביטולים. ופה אנחנו פעם ראשונה למעשה בדקנו משהו חדש, ששולחן שכל המטרה שלו זה לפתור את הנושא הזה. לגמרי. אני אספר קודם את ה... כאילו, אני בעצם אחרי חיפה, אחרי שבנינו את האולפן בחיפה, והשקענו כל כך הרבה, והיינו כבר הכל היה זה בחודשים של עבודה ומה לא, אני בא ומכניס, מודד את החדר, החדר מדהים, הכל פלט, נראה פיקס, מדהים, אני בא ומכניס שולחן, שולחן קטן, לא איזה משהו, כן. מטר 20, משהו פשוט, ספייקים, כאילו דיפים, מטורפים, הכל נהרס, כאילו כן. מיד. וזה החריד אותי. מאותו רגע אני הבנתי כמה השולחן זה בעצם חתיכת רפלקטור ענק שיושב לנו מתחת לאוזניים, ופשוט יורה עלינו כאוס. והתחלתי לשמוע את זה. כאילו, אחרי שגם אני רואה את זה במדידות, התחלתי לשמוע את זה, והתחלתי לשמוע את זה בכל החדרים שגם בניתי בעבר. ודבר ראשון שעשיתי, באתי, שמתי ספוג ענקי על השולחן, אמרתי, זהו, ככה. כי ככה זה באמת לא עבד, אבל כן. תוך שנייה תאמין שזה לא ריאלי לעבוד עם ספוג ענקי על השולחן. אז מה שעשינו שם זה, שזה גם עבד, זה לא באותה רמה כמו שהגענו פה, שנגיע לזה, זה הבאתי שולחן מאוד קטן לאמצע. זה פתרון טוב. זה מה שקורה דרך אגב בחדרי מאסטרינג נכון? הרבה פעמים. נכון. שולחן קטן מאוד לאמצע, שיושב עליו מקלדת, שיושב עליו הזה, ובצד שתי שידות קטנות שהן כאילו כן. מחוץ ל-listening position, כן. שאני שם עליהם את הכרטיס קול ואת כל הדברים, זה כבר פתר המון המון מהבעיות, עדיין היה כל מיני דיפים קטנים, אבל זה היה משמעותית הרבה יותר טוב. כן. ופה אתה הבאת היציאה, שזה התחיל מאיזשהו רעיון שלך שהיה כאילו אז של באמת שולחן, כן. שהוא לא מייצר את ההחזרים האלו וזה, ועשית איזשהו דיזיין שדבר ראשון נראה מדהים, אנחנו נראה אותו, ודבר שני, הוא באמת לא מייצר את ההחזרים האלה. ומדעתי, עשיתי את המדידה, עם ובלי השולחן, לפני כל הציוד הזה, כי לפני כל הציוד שהיה כן. עליו, וזה היה ענקי, זה היה אחד לאחד, לא היה הבדל, אפילו לא קטן. ועם הציוד ועם כל הדברים, אפילו זה היה יותר טוב. זה היה מצחיק, נכון? היה שם איזה דיפ, שאפילו היה טיפה... כן. יותר טוב אחרי שהיה את הדברים, שאנחנו לא ממש ירדנו לעומק העניין. שבאופן עקרוני, בדיזיין המקורי, יש גם ספוגים בחריצים, מה שאתה מטעמי החדר, כן. והעסק, אמרת שאתה רוצה לוותר עליהם. נכון, גם פה שימו לב שכאילו שמתי פה את הדבר הזה, את המשטח. הוא למעשה גם מייצר בליעה. כן, שיכול להיות שגם זה מה שעשה לנו את, כן. את ההבדל הזה. כן. שזה גם משהו שהוא מגניב, שבעצם זה גם משטח עבודה, אז החורים והרווחים לא מפריעים לשום דבר. כן. והוא גם באמת מייצר את זה, והוא ניתן לניקיון והכל. אז גם פתרון ביניים מגניב, אבל הנושא של השולחן הוא באמת סופר סופר חשוב, כי זה משהו שיושב לכם מתחת לאוזניים, ב-listening position, במקום הכי הכי חשוב, ופשוט יורה לכם כמויות של כאוס. ולשים לזה לב, כאילו לא לבוא ולשים שולחן ענק ואת כל הסינטים שם, כן, לא, לפזר. אני נאבק עם אנשים על זה על בסיס קבוע. אני מבין את הרצון בפסיליטי. אני גם מבין את זה, שאנשים צריכים לשים את הציוד שלהם. אז יש אולי מקרים שאי אפשר להתפשר עליהם, ואז אתה מתפשר פשוט על השמע. אבל לדוגמה, בדיזיין הזה, אתה אמרת שגם אם אני הייתי רוצה לעשות נכון? מטר 50 שולחן. אם היינו עושים שולחן הרבה יותר גדול, זה עדיין לא היה משנה. אז זה פתאום זה מדהים. פותר, זה פותר את העניין יכול להיות שזה גם חשוב יותר מהרבה דברים אחרים, כאילו בתעדופים, לחשוב על כל הנושאים כן. האלו. זה איפה להשקיע את הכסף ומתי להשקיע את הכסף. אם אין לכם הרבה כסף, אז אוקיי, אז תוותרו על השולחן הגדול הזה בינתיים. עדיף. כן. כאילו מאשר לעשות שולחן ענק וכל הכסף שהשקעתם וכל המיקסים וכל מכיר הזמן. עכשיו בדיוק עם מישהו שנפגשתי עלה לו השולחן שלו משהו כמו 17 או 18 אלף שקל, שזה די היסטרי לשולחן. אני מבין את זה שלפעמים זה יכול להגיע, שוב אם אתה בונה משהו מאוד מיוחד עם מיליון ושתיים דברים, ואתה עושה את הכל קסטיום בצל נגר, ומשקיע בו המון זמן ועבודה, זה בהחלט יכול להגיע לדברים כאלו. אבל השולחן הזה פשוט, הוא מגיע מקיר לקיר.
אני פשוט אמרתי, תשמע, אני לא יודע מה להגיד לך, כאילו, הבן אדם אומר, מה, אני עכשיו השקעתי כל כך הרבה כסף, זה הכי מה קשה. אני אעשה? אני כבר לא יודע, לי לא נעים להגיד לו, תשמע, אתה פשוט חבל שעשית את זה. אתה צריך להגיד לו שיבוא עם הקדחה וחורר, תתחיל לחורר עם כוס. את השולחן הנפלא שהוא השקיע בו המון המון כסף. אז לפעמים, הפתרון לכל הדברים האלו, זה אולי לפני שעושים משהו, זה הולך ולבדוק קודם, ולהתייעץ, וברמה של, אני יכול להגיד שכל אחד ששואל אותי שאלות, אני תמיד עונה בשמחה, אני לא לוקח אף פעם כסף על דברים כאלו. יש לי קבוצה שכל המטרה שלה זה לענות לאנשים על שאלות. לגמרי, ואני שואל אותך מלא שאלות כל הזמן, ותמיד אתה עונה לי. שיחה של כמה דקות יכולה לחסוך לבן אדם המון כסף, לפעמים. ואני עושה את זה באמת בשמחה, בכיף, לכל מי שרוצה. אולי תגיד, בוא נסכם על החדר הזה, מה אתה חושב עליו? אתה מבסוט מהתוצאה? דבר ראשון, החדר הזה הוא בשביל כולם, זה משהו שמאוד מאוד חשוב. זה לא חדר שנבנה בשבילי, נכון. הוא חדר שנבנה לכולם, והוא זמין לכולם במחיר זול. במחיר מגוחך. במחיר מגוחך. נכון להיום, החדר הזה עולה 330 שקל ל-12 שעות שלמות, שבעצם כל בן אדם יכול להיכנס ולהתחבר עם הציוד שלו, עם המחשב שלו, ולהשתמש בכל הפסיליטי המטורף הזה. אני מאוד מאוד מבסוט מהחדר הזה. אני חושב שזה הרמה הכי טובה שאני שמעתי של חדר, שישבתי בו, שעבדתי בו. ואני באמת מאוד שמח שזה זמין לכולם. כי החרדה והבלגן שאני עברתי, אם הייתי יושב שנייה בחדר אחד מסודר, והייתי יכול להרגיע את החרדה שלי ולדעת לאן אני צריך לשאוף. ושוב, אני הייתי על סף להפסיק לעשות מוזיקה, ולפי דעתי זה מצב לא טוב. כן. כי זה מיותר. נכון. מיותר. כאילו, אני יכול להפסיק לעשות מוזיקה, אבל השאלה מה הסיבה. חבל, אתה עושה מוזיקה נחמדה. ממש יפה. אז אני מאוד מבסוט מהחדר הזה. אני חושב שגם החדר הזה וגם החדר השני שאנחנו בנינו, שניהם יצאו ממש טוב, השני הוא פשוט קטן יותר, אבל שניהם חדרי מיקס ברמה מאוד מאוד טובה, שלא מביישים אף אחד בשום רמה. וממליץ לכולם לבוא ולשמוע ולבחון את החדרים האלו, ובכלל, לדבר עם נועם, לדבר עם אקוסטיקאים, כאילו שאתם חושבים ומעריכים, וללמוד, ולקרוא, ולא ללכת ראש בקיר, ולא לעבוד על שמועות וספקולציות, כאילו שזה פשוט, זה משהו מאוד ישראלי גם בכל תחום פה. כאילו מי שאומר משהו, אז ככה זה קורה, והוא ימליץ עליו, אז זהו, לא. צריך לבדוק. כאילו גם מה שאנחנו אומרים, תבדקו כאילו, תחקרו כאילו. לגמרי, לגמרי. תקחו את זה עמוק. יש לאן להעמיק, גם בתחום הזה, וגם בטוח שאנחנו נדבר עוד שנתיים, אנחנו נדע דברים אחרים. כן, הרבה יותר חכמים עוד שנתיים. אז יש לאן להעמיק, ותעמיקו ותלמדו, וזה הדרך להגיע לתוצאות טובות באמת, וזהו, בתכלס. טוב, אני רוצה להודות לך הרבה על השיחה הזאת. היה לי ממש כיף לשמוע את המחשבות שלך בצורה הזאת. ואני רוצה להודות לכולכם על הזמן שהקדשתם לנו. אתם מוזמנים תמיד לבוא ולשאול שאלות, ונתראה בווידאו הבא. לגמרי. התראות ושלום.